ברוכים הבאים ליסוטל אגמים, מלון הצ'ילאוט החדש של יסוטל באילת. בלב אזור בתי המלון, במרחק קצר משפת הים, נמצא מלון יסוטל אגמים, המלון הצעיר של יסוטל באילת. מתגעגעים לסיני, לאווירת החופש האולטימטיבית, לשקט ולשלווה, תכירו את יסוטל אגמים. ארסלים, מזרונים זוגיים פזורים בצידי הבריכה, קוקטיילים ומוסיקה משתנה לאורך כל שעות היום, משחזרים את החוויה ומשדרגים אותה. יסוטל אגמים, המשלב עיצוב הרמוני עם הסביבה הטבעית, בנוי סביב לגונה בדמות בריכה טובלת בעצי דקל וצמחייה טרופית. מסעדה מרכזית במלון, בריזה, מגוונת ועשירה. ארוחות הבוקר מוגשות עד הצהריים, ובארוחת הערב מוצאים מעדנים בסגנון איטלקי, צרפתי, תאילנדי וישראלי, המוכנים לנגד עיניכם. בבר צ'יל-אאוט שליד הבריכה תוכלו ליהנות ממזון מהיר, איכותי, קוקטיילים מרעננים ועוד. להורים שמחפשים תעסוקה לילדים, מועדון ילדודס שבמלון מציע שלל פעילויות והפעלות על ידי מדריכה מוסמכת. גולת הכותרת של יסוטל אגמים הם חדרי על המים. חדרי הקומה הראשונה עם מרפסות פרטיות וירידה לבריכה ממש מפתח החדר. ניתן להזמין שירות חדרים יוצא דופן שמביא את הפינוקים לחדר הישר מתוך המים. יסוטל אגמים הוא מוקד משיכה לזוגות המגיעים לאהבה על המים. חופשות פינוק רומנטיות ייחודיות, הכוללות גם מסאז'ים, מתנות ופינוקים נוספים. במלון גם חדרי משפחה מרווחים מרוהטים בהידור עם פינת ישיבה מפנקת ומרפסת פרטית שמשרה אווירה נינוחה לכל המשפחה. ספא אספרי במלון מציע מגוון טיפולי בריאות, חדר כושר וסאונה. הזמינו לעצמכם מסאז' ותתמסרו לפינוק אמיתי מידיו האמונות של המעשה המקצועי. סוגרים את הלילה במקיאטו בר עם קוקטייל טרופי או בירה קרה. יסוטל אגמים, חופשת צ'יל-אאוט מושלמת על המים. יסוטל, מלון לכל חלום.